איך הארתי שוק הירושלמי? קטלני פעמיים. שיהיה לך בריאות, נשמה שלי. תדע לך שנתת עבודה מדהימה שם עד עכשיו, נכון, אופי? מדהימה. היית חסר פה. היה ריק פה בלעדיך, כל יום אני אומר לה. כל יום. אבל זה בסדר, תכף זה נגמר. מה תכף? חשבתי סיימנו. איך סיימנו? הם עדיין שם. לא, לא, רגע, אנחנו אמרנו עד הפסק דין, לא? כמה ימים. כמה ימים עברו מזמן. באמת נחמד לראות את ללי ככה, לא עדן? איך ככה? מאוהבת. עושה הרבה פחות רעש. טוב, את האמת אתם ממש מתאימים. הוא מהמם, את סבירה. את אף פעם לא מחרטטת, והוא תמיד אומר את האמת. שאגב, זה לא תכונה כזאת נפצה אצל אנשים מסתבר. אדם, תרגע. קודם כל תנשום. הכל בסדר. תרגע, הכל בסדר. אני רגוע, אני רגוע. פשוט אמרתם לי עד הפסק דין. איך הפסק דין אמרתם לי כמה ימים? אז עכשיו אני שואל אתכם, כמה זמן זה יימשך? פשוט אני משקר שם למלא אנשים. אתה משקר לאנשים? למי? לטבח הבדואי? למנהיגת הפועלים ללי? אדם, היי, בוקר טוב, זה היה רעיון. כן, אופר, אני זוכר את הרעיון יופי. מה, מה, מה? לא הבנתי, תחזרי על זה? רק לכמה ימים עד פסק הדין. אתה תגיע לשם בתוך אני חדש, ילד עזוב, נטוש, שרות, או מה שלא נמכור לריקי, ואתה מבפנים תדווח לנו מה קורה. לא, את כנראה בן אדם משוגע, נופר ברגר, אז תקשיבי טוב למה שאני אומר לך עכשיו, כי אין מצב בעולם, בעולם, שאני הולך להיות המרגל הסוכן כפול שלכם באמצע המדבר בבית התאומים הזה, לא יקרה. 5 שירים, 5 קליפים, תקציב אונליין 40,000 גג, אתה עובר לשם ועושה כל מה שאנחנו אומרים לך. Take it or leave it. אתם יודעת מה אני אוהבת באדם? חוץ מהכל כאילו? אין לו אינסטגרם, טיק טוק, פייסבוק, כלום. אמיתי? לא עדיין, המצאנו את זה. מה, למחוק למחוק? כאילו דלית? מי ישמע, יש לך 950 עוקבים, זה לא שקים קרדשיין התבקשה למחוק את החשבון שלה. בואו נתקדם. אני עבדתי מאוד קשה על העוקבים האלה, שתדעי לך. אדם, אני מבינה שזה קשה, אבל אתה מבין שאין מצב שהם יחפשו מי אתה ויגלו שאתה הבן של קובי ברגר. אתה יודע, אני מחקתי גם את כל התנועות שלך מהחשבון שלי, כן? אולי תמחקי אותי גם מהצד המשפחתי? עובד על זה, יאללה, גו. היי. כמו פלסטר. יפה, עכשיו את הטיק טוק. ביי, 547 עוקבים. יאללה, נו, אדם, נו, אין לי את כל היום. אתה מחסר. אפשר קצת רגישות? יאללה, יאללה, יאללה. לוקימס. גו, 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 גו.